רוצה שיהיה שלוש בנים. שלושה בנים? ושלושה בנות. שלושה בנות או שלוש בנות? שלוש בנות. אתה רוצה עוד בן אחד שתבע בתיו שלושה? כן. אני לא חושבת בימו שיהיה לנו את זה בגן. כן, אמא. לא ילדה. ביבי, אתה חושב שאפשר לבחור ילד או ילדה כשנכנסים להיריון? שירה ידעה שיצא לבן. כן, אחרי שהוא כבר היה שם והוא היה בן, אז היא ראתה באולטרסאונד שזה בן, אבל היא לא בחרה אותו לפני. אתה חושב ששירה רצתה בן או בת? בת. אתה רואה? בקיצור, ביבון, אני לא... גם אם היה בטוח, בטוח שיהיה לנו עוד בן, אז אני לא חושבת שהיינו עושים עוד ילדים. אבל אני רוצה רק תינוק אחד וזהו. ואם זה יהיה תינוקת, מה נעשה איתה? ניתן אותה. ניתן אותה למי? למישהו שאין בת, והוא רוצה בת לשירה. שוב, ראית כמה זה קל או? עד שיצא בן. נמשיך לנסות עוד ועוד עד שיצא בן? כן. גבר. למכור בנות בחינם. לחלק את הבנות שלנו? כן. ביבו, אחת הבעיות הגדולות זה שהאנשים פשוט עושים ילדים בלי לדפוק חשבון. ולא מבינים שזה הרבה אחריות. גם לא תמיד יש להם ממה לפרנס אותם. אבל זה בדיוק העניין. לא, לפרנס אותם זה דבר אחד, אבל גם צריך זמן בשבילם. יש לי מקום קטן. יש לך מקום קטן, אז ביבו ואני נעשה לך עוד מקום. אובי, מה זה מידה פיצית הזאת ולמוכה? אבל... מה, לולו? נגעת ברגל. אוי, סליחה.